אני מבקש קודם כל להדגיש הדגשה שהיא מאוד מאוד חשובה. בספר בראשית ישנם שתי פרשיות שאחת מהן נקראת פרשת חיי שרה. ומה היא מספרת לנו? היא מספרת לנו על פטירת שרה אימנו. השנייה, פרשת ויחי, ויחי יעקב. על מה היא מספרת לנו? על פטירתו של יעקב אבינו. שמא זה בא ללמד אותנו ששרה אימנו לא מתה ויעקב אבינו לא מת. אבותינו חיים, הם חיים. באמת, אני אומר את זה עם כל האמת שבדבר. אבותינו חיים. כך גם הרב חי. הוא חי. הרב זצ"ל כותב באורות הקודש, המוות הוא חיזיון שווא, תומתו היא שקרו. מה שבני האדם קוראים לו מוות, זה תגבור את החיים ותעצום אותם. מוות. התעלות של חיים, חיי נצח, חיים אדירים. נכון, ודאי, שלנו הרב חסר. מאיתנו הוא נלקח. נכון? אבל הוא חי. ולא רק שהוא חי, אלא הוא משפיע, הוא ימשיך להשפיע. לא נרגיש אנחנו את השפעתו הישירה, אבל הוא ודאי ימשיך להשפיע. אומר לו אברהם אבינו, כשהוא מוביל את יצחק לעקידה, אומר לו אברהם אבינו לשני נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. עשו לי טובה. מה אברהם אבינו שיקר אותם? הוא עבד עליהם. מה אומר אברהם אבינו? נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. אברהם אבינו הלך להקריב את בנו. בנו לא ישוב איתו. מה אומר אברהם אבינו ונשובה עליכם? אז נכון שחז"ל אומרים נזרקה נבואה מפיו. לא שהוא חש בזה. מה הוא אמר? למה הוא התכוון ונשובה עליכם? למה הוא התכוון? כותב הרב זצ"ל. למה הוא התכוון? נשוב עליכם, שנינו נשפיע עליכם. אני אשפיע עליכם מכאן, ויצחק ישפיע עליכם מלמעלה. הוא ימשיך להשפיע, אנחנו שנינו נשוב אליכם כדי לקדם אתכם, כדי לרומם אתכם, כדי להעלות אתכם, שנינו. אני מכאן ויצחק מלמעלה.
אני אומר את הדברים האלה, רבותיי, כי עם כל הקושי, זוהי האמת, שאנחנו צריכים להפנים אותה. זוהי האמת. אז נכון, אנחנו, כמו שאמרתי, לנו חסר. אנחנו לא נלמד ממנו ישירות. לא נלמד ממנו ישירות. השאלה היא מה אנחנו לומדים ממנו עם הסתלקותו מאיתנו. אנחנו לומדים ממנו. מה אנחנו לומדים ממנו היום? מה אנחנו לומדים מאישיותו? מה אנחנו לומדים מדמותו? מה אנחנו לומדים ממעשיו? מה אנחנו לומדים ממידותיו? מה אנחנו לומדים ממסירות נפשו? זאת השאלה. ואני רוצה להגיד, באמת, אני חושב שכל ההתכנסות הזאת, כל ההזכרה כאן, זה לא רק כדי לספר, כן, ודאי לספר עליו, כדי שאנחנו ניפגש עכשיו עם דמותו, וכל אחד מאיתנו יחשוב מה הוא לוקח איתו מדמותו. במה הרב ימשיך אצלו ישירות, לא רק ההשפעה העליונה מגזעי מרומים, אלא במה הוא ישפיע ישירות. ויש כל כך הרבה מה לקחת ממנו. כל זה אנחנו מצווים להמשיך. אנחנו צריכים להפנים את כל הדברים האלה, ואנחנו מצווים להמשיך. כל אחד ואחד מאיתנו ייקח איתו את מה שהוא שמע כאן, יאמץ מה שנראה לו, וכמה יש בכוחנו, מתוך התמסרות אמיתית, כמה יש בכוחנו לתרום לעם ישראל, לקדם את עם ישראל, לרומם את עם ישראל. ובאמת דמותו המיוחדת ודאי תמשיך ותאיר לנו בגנזי מרומים.